עולם היופי של איליה. אמרו לי שפה יכולים לעזור לי. אני מגיעה אליה פעם בשלושה שעות. אני מאוד אוהבת להגיע לכאן, מאוד מאוד אוהבת את המקום הזה. עולם יפה, עולם של יופי. עוד לא פגשתי כזה מקום. האווירה, אני ממש אוהבת את האווירה פה. נשים נכנסות בחיוך ויוצאות בשמחה מפה. חם, נעים, חביב. צוות מדהים, חם, אוהב. כל הזמן צחוקים, דיבורים, שיחות. עם מילה טובה תמיד. מתייחס באדיבות, בנעימות, מקבל כל אחד בסבר פנים יפות. עובדים מאוד מאוד יפה, ואני מגיעה כאן כבר מלא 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 שנים. מקום מלא, אנשים יפות. נשים שיוצאות בשמחה, עושה כל הטיפולים שאפשריים. עכשיו על פנים שאני רואה כאילו הרבה יותר טובות. אני פשוט נהנית מהחיבוק שלה ובאהבה שלה. למעשה אפילו לאחותי, לחברות שלי, לאימא שלי, כולם, אני הבאתי לפה את כולם. מאוד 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 כיף להגיע לכאן. מקום לכל אישה. ממש כיף פה. כדאי לבקר פה. היה כיף. היה נהדר. תודה רבה שבאת.